עכשיו תורי, עכשיו תורי לאהוב, עכשיו אני, גם לי מגיע שיהיה מישהו. קטע ראשון מיקי מזנק מפה, קלוד לוקח איתו את פרץ והם נוסעים תקף נגיד לאן, דרור אוסף איתו את אבי ועוזי, חגי ועמי איתי. מפה יצאנו ככה. עכשיו בגדול זה כמעט הציבות לרכבים, לכן כדאי שאנשים שם יהיו עתיקים שלהם. מה שהקראתי עכשיו זה בגדול מישהו להיות איתו ביחד לא לחוד, מישהו להיות איתו ללכת לאיבוד, מישהו לרוץ איתו בגשם החזק שבתוכי תמיד יורד ולא נפסק. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. עכשיו תורי, עכשיו תורי לא לכאוב, עכשיו אני, גם לי מגיע מישהו שלא ייתן לעזור, הוא יילחם וינצח אחד אחד את הקרבות במלחמה שלי, הוא יחבר את החלומות השבורים שלי. עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. יאללה דרור, כל הכבוד. מישהו להיות איתו ביחד לא לחוד, כל הכבוד. מישהו להיות איתו ללכת, יאללה אבא, תן גז. מישהו לרוץ איתו בגשם כל הכבוד אבא, בהצלחה. שבתוכי תמיד יורד ולא נפסק. מישהו להיות איתו ביחד לא לחוד, מישהו להיות איתו כל הכבוד אבא. מישהו לרוץ איתו בגשם החזק. איך היה? אבא איך היה? היה מרוץ נגד החום. חום, וואי וואי איזה חום, פרץ מגיע, עכשיו אבי הולך להחליף אותו. פרץ! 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 הנה אבי. כל הכבוד, כל הכבוד. קדימה, קדימה. כאן אבי רץ את הקטע השני שלו, קטע 11 של כולנו. כל הכבוד, כל הכבוד, הופה. כל הכבוד זה בעלייה, לא פה. תמיד יורד ולא נפסק. עכשיו תורי, עכשיו תורי לאהוב, עכשיו אני, גם לי מגיע שיהיה מישהו כאן קרוב, יחבק וירגיע אחד אחד את השדים במלחמה הזאת. כל הכבוד דרור. את הפצעים שלא נותנים לחיות. יאללה בהצלחה. מישהו להיות איתו ביחד לא לחוד, מישהו להיות איתו ללכת לאיבוד, מישהו לרוץ איתו בגשם החזק שבתוכי אבי מקבל תדריך לריצה האחרונה שלו. שעה עכשיו 12:01 בלילה.
חבר'ה מקבוצת רעות מסיימים בערב זה, כל הכבוד, 8 רצים מרעות שהשתתפו במקצה התחרותי. עכשיו תורי לאהוב, עכשיו אני, גם לי מגיע